הרשתות השונות, נכון? ערוץ 12, ערוץ 1. 3, 4, ומעולה. יאללה, חברים, הקבוצה שלי, אנחנו נכנסים פנימה לתוך המבנה. ברוכים הבאים לאחד מהמקומות בעיניי הכי יפים בארץ, ואת האמת, לא יצא לנו להיות פה הרבה פעמים מטבע הדברים, כי כמו שראיתם, א' לקח לנו זמן עד שהצבא פתח, אנחנו תלויים בצבא, אז למרות תאום אתמול ותאום היום ותאום לשבוע שעבר ולפני שבועיים, ובסוף מקית שהתחלפה הבוקר ואנחנו מחכים, אבל זה טבעם של סיורי צבא. ובאמת אני חושב שהעיקר המשמח זה שהצלחנו להגיע למקום המיוחד הזה, ואני חושב שזה אחד מחלונות הנוף הכי יפים שיש לנו בארץ. אתה הולך ככה, פתאום גשר אל חמה נפתח. אבל מה הסיפור? הסיפור מתחיל, עברנו ליד התלולית של הרכבת החיג'אזית. הסיפור מתחיל עוד הרבה לפני כן, במאה ה-19, כשלורנס אוליפנט, בחור שאנחנו מכירים את השם שלו, לורנס אוליפנט, נקרא לזה חובב ציון, נוצרי, לא יהודי, הוא כבר מתחיל לתכנן תכנונים על רכבת שתקשר בין ארץ ישראל לגלעד וכל מיני סיפורים, אותו נשאיר בצד. אנחנו מתקדמים הלאה לתקופה העות'מאנית, אנחנו גם אז בתקופה העות'מאנית, אנחנו מתקרבים לשלה התקופה העות'מאנית ובעצם לרכבת החיג'אזית, מה שיהיה לימים. הסיפור הוא שהסולטן אבדול חמיד השני, סולטן האימפריה העות'מאנית, מוצא את עצמו אחרי קצת קרבות להשגת השלטון עם אימפריה מתפרקת. זוכרים את הכינוי שלה? האיש החולה על הבוספורוס. האימפריה העות'מאנית אחרי 100 שנה של שלטון, עוד מ-1516 בארץ ישראל, אחרי 100 שנה, היא מתחילה תהליך הידרדרות איתי, שכשאנחנו כבר במאה ה-19 ובשלהי המאה ה-19, אנחנו רואים כבר עוד ועוד חדירה של מעצמות שנוגסות לה יותר ויותר שטחים. הסולטן אבדול חמיד השני מתמודד עם הבעיה הזאת ואומר לעצמו, אוקיי, אני צריך בעצם לדאוג לאיזושהי דרך שאני קונה לעצמי את השלטון מחדש, לא רק פה בקושטה באיסטנבול, אלא בכל מרחבי האימפריה. אבל יש בעיה, אין נגישות בין כל מרחבי האימפריה. כשהוא רוצה להתחיל להוציא מסעות, הוא צריך להוציא אותם על סוסים, על גמלים, אין לו דרך מספיק יעילה. ולכן הוא הוגה תוכנית שתיקרא לימים הרכבת החיג'אזית. המטרה בעצם זה רכבת שתגיע מדמשק ועד חיג'אז, סעודיה, עד הערים הקדושות למוסלמים, מכה ומדינה. עכשיו רק רגע, כששמעתם את החיג'אזית, הייתם בטח מסווגים ישר את הרכבת כעניין דתי, כי זה מגיע למכה ומדינה.
זה לא טעות, זה נכון. אבל אנחנו צריכים רגע להסתכל מהעיניים של הסולטן, כשהסולטן מבחינתו הוא צריך למצב, לייצב את האימפריה שלו. אז אחת, הוא יבנה דרך שתעזור לו להגיע לכל חלקי האימפריה. רכבת, שינוע מהיר של חיילים, של סחורות, של אספקה, של תחמושת וכו'. הסיבה, אפשר להגיד, זה נקרא לזה בסאבטקסט, מעבר לקלעים. הסיבה הרשמית שמוכרזת הרכבת החיג'אזית זה כדי לשרת את עולי הרגל המוסלמים. מה הסיפור של עולי הרגל המוסלמים? פעם בחייו, חייב כל מוסלמי לעלות לחאג'. לחאג' למכה, במכה, בעיר הקדושה לאסלאם, יש את הקאבה. הקאבה זה האבן השחורה שסביבה הם מסתובבים. אגב, מילה נרדפת למישהו שהוא מסתובב, מה הוא עושה? חג. חג. איך קוראים למצווה הזאת באסלאם? חאג'. להסתובבות הזאת. איך קוראים למועדים המיוחדים אצלנו שחוזרים כל שנה במעגליות? רגלים. לא. חגים? גם רגלים, נכון, שלושה, אבל חגים, כי אנחנו הכל סובב סביב ציר. וגם הגלגלים של זרטל, של יפה. עכשיו, בעצם הוא מכריז שהוא הולך לבנות דרך שתקל על כל המצווה הזאת, למה? כי תחשבו שאנשים מכל אזור הלבנט, מסוריה, מישראל, מלבנון, מירדן, צריכים לעשות את הדרך הארוכה הזאת עד לשם. איך הם עושים אותה? הם עושים בשיירות, לא באוניות, אנשים מפה מהמרחב, כן, עושים בשיירות של גמלים, של חמורים. את מי הם פוגשים בדרך? מי יושב במדבר? כל מיני שפטי נוודים שלא מקבלים עליהם את עול השלטון. כשעוברת אצלם שיירה, מה הם מבקשים? פרוטקשן. אתם רוצים לעבור בשטחנו, זה לא פרוטקשן כמובן, זה מס מעבר. אבל אוקיי, שילמו להם, הם מגיעים לשבט הבא, ומה הם מבקשים מהם? מס מעבר, והסיפור הזה הופך להיות, במקום, אני קרא לזה, החוויה של כל עולה מוסלמי, הוא הופך להיות הסיוט של כל עולה מוסלמי, מסע שימשך שבועות. אומר הסולטן, מעכשיו, המסע הזה לא שבועות, ייקח שבוע לכל היותר. אנשים מכל המרחב יוכלו לעלות על רכבת בכל נקודה, ולסוע מהר עד לשם. מה שהוא עושה בעצם זה, נקרא לזה, להפוך את עצמו לאבי האומה האסלאמית. כל מיני דרכים שיעזרו לו לייצב את השלטון שלו כשהוא מתפורר. אגב, עוד סיבה שהוא עושה את זה... נפתח סוגריים, מה עם ארדואן? נכון. מזרים המון כספים היום למזרח ירושלים כדי... נכון, מי שהסתובב גם במזרח ירושלים ברובע המוסלמי, גם בכל אזור הר חברון, יראה דגלים של טורקיה על כל מקום. היום האוכלוסייה הפלסטינית מזדהה מאוד עם טורקיה, כי מבחינתם הוא זה שעומד לצידם, ואני חושב שמה שארדואן עושה, הוא מנסה את אותו תהליך של עבדול חמיד השני, להפוך לאימפריה גדולה, כשהוא אבי האומה האסלאמית. עוד סיבה להרכבת זה שעבדול חמיד השני הוא טכנולוג. הוא מצד אחד שמרן קצת, שמרן מבחינה דתית, מצד שני הוא טכנולוג, הוא אוהב להתעסק עם הדברים שקשורים למהפכה התעשייתית. איך אני יודע את זה? א', הרכבת. ב', הוא זה שבונה את האווירייה העותמנית. מה זה אווירייה? חיל האוויר העותמני. הוא יצא איתו למסע ראווה עם חיל האוויר שלו, מדמשק ועד אלכסנדריה, שכולם יראו את חיל האוויר העותמני. יפה, איפה, איך מסתיים המסע הזה? אנדרטת הטייסים הטורקים ליד קיבוץ האון. אין שוייך. אין שוייך במתחתיו, נכון. שם מסתיים הסיפור של האווירייה שלו. הוא עוד יפתח אותה, אבל אתם מבינים שהבן אדם הזה, יש לו חשיבה קצת מחוץ לקופסה. ואז מתחיל עם פרויקט מדהים של הרכבת החיג'אזית. הוא מגייס 9,000 חיילים. תחשבו היום, זה אולי מוכר משנות ה-50, שחיל ההנדסה פורץ דרכים וכאלו, אנחנו רואים בכל מיני מקומות בארץ. אבל תחשבו מה זה, לגייס חיילים לעבודות שהיום, מבחינתנו, מי עושה את העבודות האלה? עובדים זרים מכל מיני סוגים. הוא לוקח את החיילים שלו בצבא, 9,000 חיילים הולכים לפרויקט הגרנדיוזי הזה, שהאורך שלו מדמשק ועד מכה הוא 1,400 קילומטר, 1,450 קילומטר של מסילת ברזל יש מאין. עברנו ליד התלולית הזאת, תחשבו, התלולית זה החלק הקטן של לקחת, אנחנו בלי מנופי אבי, כן? הכל ידנית. זה לבנות תלוליות, זה לבנות את המסילות של הרכבת, לבנות את מנהרת הרכבת החיג'אזית והקשרים והכל, הכל ידני. 9,000 חיילים, המהנדס של כל הסיפור הזה קוראים לו, לא, הוא עבד בחלק מהמקומות בארץ. מייסנר הגרמני הוא המנהל של כל הפרויקט העולמי של הרכבת העותמנית, אבל יש קטע מעניין. מייסנר, מה הוא מבחינה דתית? נוצרי. למי מותר להיכנס למכה ולמדינה, הערים הקדושות לאסלאם? רק למוסלמים. כל האזור של החיג'אז עצמו של סעודיה הוא לא מתקרב. הוא שולח שליחי קבלני משנה מטעמו. הוא לא יכול להתקרב לשם למרות שזה הפרויקט שלו. אפשר להסדר אותו. אפשר מה? אפשר להסדר
לשחרר אותו זמנית. אפשר, השאלה אם הוא רוצה. וזה אינטרס, מצד אחד יש קרבה בין הגרמנים לעות'מאנים, מצד שני... גם אחר כך באווירייה. השיתוף פעולה, נכון. מצד שני, גם הגרמנים, כמו כל האימפריות, הקפיטולציות בארץ ישראל, אנחנו מכירים מה הם מנסים, לנגוס עוד ועוד חלקים, אם הם יבנו את הרכבת, יש להם נגיעה בפרויקט העולמי הזה. 1400 קילומטר של מסילות רכבת, מנהרות, גשרים, יש כל מיני קשיים בדרך. אנחנו רגילים שמסילות רכבת, ממה הדנים שלהם עשויים? מי שיש לו פה בית פרטי, אולי יש לו אפילו עדן רכבת בגינה. מעץ, עץ כזה, ו... 1900, אנחנו החל מ-1897, מתחילים להתקדם לכיוון 1900. פה כל האדנים לא יהיו מעץ. ממה הם יהיו? מברזל. רק רגע, אתם מבינים שזה מייקר עלויות, ברזל לעומת עץ. למה? זוכרים את כל הבדואים שזה עובר להם בדרך, את כל השבטי נוודים? כל השבטי נוודים האלה, הם מחפשים תמיד עצים להסקה. ובמדבר אין כמעט עצים. ולכן ברגע שישימו שם עצים, הם ייעלמו אחרי כמה ימים. עוד בעיה שהוא מתמודד איתה, אותם שבטים בעצם איבדו את הפרנסה שלהם. ולכן הם מתחילים עכשיו להתגרות בכל החיילים שעובדים על הרכבת. יותר מזה, הבריטים עצמם מנסים לשלוח יד בכל מקום שאפשר כדי להפריע לפרויקט המסילה העות'מאנית שהולך ומתהווה, כי הם רוצים להיות האימפריה החזקה ששולטת פה. עוד רגע הם גם ילחמו בעות'מאנים במלחמת העולם הראשונה. 1400 קילומטר של מסילות רכבת, תוך כדי הבנייה אומר לעצמו הסולטן עבד אל-חמיד השני, רק שנייה, אם אני כבר עושה את כל הסיפור הזה, בוא נרחיב אותו. מה נרחיב אותו? נוציא, אני רוצה להוציא בעצם איזושהי שלוחה לים התיכון. למה? כי א', פתאום כשיש לי קשר לים התיכון, יש לי קשר לאוניות. אני יכול להעביר ברכבות האלה לא רק אנשים שעולים לרגל, אני יכול להביא גם מסחר, אני יכול להביא אספקה, אני יכול להביא כל מה שאני רוצה, ולהביא מהים לפה ולהביא מפה, מאחורן, מאזור הגולן, שהוא נקרא מחסן התבואה של האימפריה העות'מאנית, אני יכול להביא חיטה לאירופה הקרה, ששם יותר קשה לגדל תבואה, דרך הים התיכון. לאן אני אשלח את השלוחה הזאת? איפה אני אקים את הנמל? לכאורה, בצור או בצידון, במקומות שכבר יש בהם נמלים ככה יותר מתוחזקים, אבל יש בעיה. מי נקרא לזה המדינה שיש לה אוריינטציה מאוד חזקה עם לבנון? צרפת. אגב, עד היום, לא רק במנדט הצרפתי, אחרי שהפיצוץ שהיה בבירות לפני חודשיים בערך, מי הגיע? ראש ממשלת צרפת הגיע לביקור פה, לשיקום. הייתה עצומה שחתמו עליה מאות אלפי לבנונים להחזיר את לבנון לשלטון המנדט הצרפתי. עכשיו, שתבינו באיזה מציאות. העות'מאנים אויבים של הצרפתים, ועוד לפני שהם אויבים, עזבו, ברמה הפרקטית, צרפתים רוצים הרבה כסף בשביל לקשר את המסילה העות'מאנית למסילה שלהם. יש להם כבר מסילה בנויה מאזור דמשק לחוף. העות'מאנים אומרים, אתם יודעים מה, מציעים כל מיני הצעות נדיבות, הצרפתים נשארים בשלהם, אומרים, אין בעיה, אנחנו נבנה משלנו. לאיזה נמל אנחנו נוציא הכי קרוב? איזה? לא יפו. אנחנו בצפון. איפה אנחנו עכשיו? חיפה. חיפה הנמל הכי קרוב. ולכן פותחים מסילה, פותחים בעצם שלוחה. השלוחה הזאת היא מדמשק, תלך לדרה. דרה שבדרום סוריה, לא רחוק מאיתנו, בערך 30 קילומטר מפה. מדרה היא תרד, לאן היא תרד? איפה היא תפגוש תחנה ראשונה בארץ ישראל? לא בצמח? לא בבית שאן, באלחמה. 3-4 קילומטר מאיתנו, ממש צמוד לכניסה לחמת גדר, שם היא תפגוש את התחנה הראשונה. מאלחמה היא תלך, כמו שאמרתם, לצמח. צמח, בית שאן, עוד כמה תחנות בדרך, עד לחיפה. 8 תחנות, סך הכל, בהתחלה. 160 קילומטר של רכבת, 8 תחנות. לפי מה קובעים איפה התחנה תהיה? הרכבת עובדת על קיטור. קיטור צריך כל הזמן מים, ולכן במקומות שמצליחים למצוא אספקה של מים, שם הרכבת תהיה. אל חמה, יש אספקה של מים, מחמת גדר, מכל המעיינות שם. עזבו רגע את המעיינות ב-50 מעלות, לא שזה משנה לקיטור. יש שם עוד כמה מעיינות, יש את הירמוך שעובר מתחת. בצמח, יש לנו את הכינרת. בבית שאן, יש לנו את נחל חרוד ואת המעיינות של סביבות בית שאן, עמק המעיינות. גם נחל דוד, מעולה, וכולי וכולי וכולי. ככל שבעצם, ככל
נקרא לזה שהטכנולוגיה הולכת והשתפרת, יוסיפו עוד תחנות. משמונה יהפכו ל-48 תחנות, סך הכל ברכבת החיג'אזית. יש עליה הרבה הרבה סיפורים. אחד הסיפורים שאני תמיד אוהב לספר, ככה כדוגמה, חבר שלי מהיוגב שבעמק, סיפר שסבא שלו, היה נוסע על הרכבת הזאת. זה אמנם שם בעמק, אבל לכל השלוחה הזאת של 160 קילומטר קראו רכבת העמק, כי היא עברה בכל העמקים, בית שאן, ישראל וכו'. אז הוא מספר שסבא שלו היה נוסע על הרכבת, ואז פעם אחת הוא פגש את... הוא דרך החלון ראה את חבר שלו רוכב על חמור. אז תוך כדי נסיעה התחילו לנהל שיחה ביניהם. אני שמע, מתחילים להחליף חוויות, ואז החבר שלו מסתכל על השעון, אומר לו, תקשיב, שבת היום, אני חייב להמשיך, ודוהר עם החמור אל האופק, בזמן שהרכבת עוד מדדה לאיתה אחריו. כי זו הייתה הרכבת החיג'אזית, פרויקט גדול גדול, אבל בסוף הטכנולוגיה עוד לא מספיק מתקדמת, והיא מאוד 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 איטית. אני קופץ בשנים, אנחנו בגשר אל חמה, אחד מארבעה גשרים באזור שלנו, יש הרבה גשרים, ארבעה גשרים באזור שלנו שחוצים את הירמוך, הראשון בנהריים, פה גשר אל חמה הוא השני, יש לנו פה עוד שניים, גשר אל בנה וגשר אל בתמה, ארבעה גשרים סך הכל בגזרה הקרובה אלינו. מה זה אומר? שהרכבת מנהריים מחליפה צדדים. ישראל ירדן, ישראל ירדן, ישראל ירדן, עד שהיא עוברת סופית לכיוון דרה, בסדר? ב-1917, הסכם סייקס פיקו, העותמנים, 1918, קצת אחרי זה, העותמנים בעצם מסיימים את תפקידם במרחב הארץ ישראלי, הבריטים נמצאים פה, הצרפתים נמצאים פה, ממש צמודים, צרפתים בגולן, חלוקה גסה, צרפתים בגולן, בריטים נמצאים למטה, ואז בעצם מוצאים את עצמם במצב שהרכבת חצי עוברת לידי הבריטים, חצי, זה שנמצא בצד שמה, עובר לידי הצרפתים. מי שעוד מוצא את עצמו באותה סיטואציה, זה יושבי ארץ ישראל. 97% מיושבי הארץ עוברים לשלטון המנדט הבריטי, אבל תל חי ומטולה וכפר גלעדי, ועוד מושב שלא מכירים אותו, מושבה שקראו לה חמרה, שנמחקה כן, שבעצם נעלמה, גם מוצאים את עצמם תחת שלטון צרפתי, מופרדים מהאחים שלהם. ביד אלמונית, מה? איפה שקשיתו ז'בוטינסקי. כן, זה בסיור אחר. לא, זה בסיור של חמרה. יד אלמונית מגיעה לפה באותה שנה ומחבלת בגשר. לא החבלה הזאת, איזושהי חבלה. הגשר קצת מפסיק לתפקד, אבל הבריטים חוזרים לבנות אותו מחדש. מי אותה יד אלמונית? עד היום לא יודעים. מעריכים שזה היה גורמים יהודיים שבעצם רצו להחיב לבריטים ולצרפתים על ההסכם שלהם ולהגיד הם לא יכולים להפריד אותנו. זה לא היה לגמרי משמעותי בהתחלה, בהמשך אנחנו יודעים שהמנדט הצרפתי המשך קצת יותר פנימה. הגשר הזה גשר של 130 אורך, 20 מטר, 20 מטר גובה עד הירמוך למטה. הגשר הזה עובר בעצם לשלטון הבריטים, יעברו פה סחורות, באלחמה תהיה סוג של החלפה בין המנדט הבריטי למנדט הצרפתי, ואז קורה ב-1939 אירוע שמסיר את העולם, ולאירוע הזה קוראים מלחמת העולם השנייה, שואה, מה שלימים יקרה השואה, יוודאו ממדי האסון. היישוב היהודי בארץ ישראל, שעד עכשיו נלחם בבריטים ברמות שונות, תלוי באיזה מחתרת, מבין שצריך רגע להניח את הנשק נגד הבריטים בצד, יש פה אירוע הרבה יותר גדול, כי האחים שלו מושמדים ברחבי העולם. 38,000 מתגייסים ארץ ישראלים לצבא הבריטי, זה מספרים מטורפים. מתגייסים לצבא הבריטי, אומרים נניח את הנשק שמופנה מול הבריטים, ויחד איתם נפנה אותו מול הצבא הנאצי. נגמרת מלחמת העולם השנייה, ומאות אלפי או מיליוני יהודים מסתובבים באירופה אחרי שהמשפחות שלהם נרצחו, ומנסים למצוא מקום בטוח להניח את הראש. אני מזכיר לכם שגם אחרי השואה, הפוגרומים ממשיכים באירופה. יש כל מיני פוגרומים באזורי, בעיקר בפולין. קיצלה, נכון, ומעבר לזה, מחנות עקורים, אנשים ששרדו את הזוועות הכי גדולות, ואין עכשיו, יש אנשים שמטפלים בהם, הג'וינט עוזר, צלב אדום, כל מיני אנשים עוזרים, אבל בסוף, מטבעם של מחנות עקורים, מגפות, מחלות, וחייב להוציא אותם למקום בטוח. ועכשיו היישוב הארץ ישראלי בטוח שהנה, עזרנו לבריטים, נגמר, הם גם, אפילו אם לא עזרנו, כל מי שרואה את המצב של היהודים אחרי השואה, ברור שהוא עכשיו יסייע. בבין אפילו משחרר, בבין שר המושבות הבריטי, שר החוץ, משחרר איזושהי הצהרה שהוא ייתן עוד אשרות לעליית יהודים לארץ. והמצב נראה מבטיח, אבל מהר מאוד
הכל מתהפך, וכשהבריטים כנראה מבינים מה סדר הגודל של האנשים שעלולים לבוא לפה, הם חוזרים בהם. בבין אומר, בשביל לאפשר את זה אנחנו צריך להביא עוד דיוויזיה שלמה של חיילים כדי להפריד בין היהודים לערבים, והסיפור הזה הוא סיפור יקר מדי לממשלת עוד מלכותה, למדינת עוד מלכותה, ולכן אנחנו נסוגים, חוזרים לספר הלבן, ספר ההגבלות מ-1939. הדבר הזה הוא סתירה בפנים של כל יהודי הארץ, אבל אתם יודעים מה? הוא סתירה בפנים של המוסר האנושי. סתירה בפנים של המוסר האנושי. מיליוני פליטים אחרי שמיליונים נרצחו, והדבר הכי פשוט זה, עכשיו, זה לא שתגידו שהם כולם עכשיו בדרך להגיע לבריטניה הם, כן? לאן הם רוצים להגיע? לפה. והיישוב היהודי מחליט לא לשתוק. מקימים תנועה שתיקרא תנועת המרי העברי. בעצם זה לא תנועה, אלא יותר נקרא לזה מתי ניהול של המחתרות. אם עד עכשיו הם פעלו אחת נגד השנייה, עכשיו הם יפעלו אחת לצד השנייה. אין הרבה פעולות שהמטה הזה מוציא, אבל אפשר להגיד שאחת הפעולות הכי חשובות היא הפעולה של ליל הגשרים. 4 חודשים לפני יוני 1946, יגאל אלון, מפקד הפלמ"ח, כבר מבין את הלך הרוחות הבריטי וכבר הוגה את הרעיון. הרעיון הוא בעצם להכיב לבריטים, להגיד להם, אתם חשבתם שדיוויזיה תעלה לכם הרבה כסף אם תביאו אותה? אנחנו נראה לכם שהרבה יותר יקר יהיה לכם אם לא תביאו לפה יהודים. איך נראה לכם את זה? נפגע לכם בכל גשרי האספקה שמקשרים את ארץ ישראל עם החוץ. ובעצם שדרכם אתם מביאים חיילים, סחורות, תחמושת, כל מה שאתם חושבים עליהם, שם אנחנו נכיב לכם בכיס, להראות לכם שבעצם ההיגיון שלכם, מעבר למוסר, ההיגיון שלכם הוא לא היגיון נכון. 4 חודשים מתוכננת הפעולה, 11 גשרים ברחבי ארץ ישראל מתוכננים להיות מפוצצים. יש מידור כבד בין כל מי ששותף לפעולה. לא רק שאנשי גשר אלחמה לא יודעים מה קורה בגשר הזיו, אנשי גשר אלחמה בעצמם לא יודעים מה מתוכנן. מכינים אותם לפעולה כמו שמכינים לפעולות בפלמ"ח, בלי יותר מדי פרטים. ככל שמתקרבים, כבר נותנים להם קצת, זורקים להם יותר עצמות. אתם צריכים ללכת להתאמן על חומרי נפץ בשדות של אשדות יעקב, על חומרי נפץ וכל מיני מנגנוני חשמל. מפקד הפעולה, אהרון ספקטור, הפלוגה, פלוגה ד' של הגדוד השלישי של הפלמ"ח, עוד ועוד אימונים הם צוברים באזור אפיקים, בית זרע, אשדות יעקב, עד שהם מתארים כמה שעות לפני הפעולה נקראים הלוחמים לאפיקים, נקראים כמה שעות לפני הפעולה ומספרים להם מה הם הולכים לעשות. 400 קילו חומר נפץ וג'לנית, ג'לנית זה כמו פלסטלינה כזאת, צריך לעשות את זה כל הדרך, זה הולך לשמש פה לפיצוץ. 40 לוחמים, 400 קילו חומר נפץ, הם צריכים, 20 מהם הם סבלים, כל אחד מה-20 יסחוב 20 קילו חומר נפץ, חלק מהם הם החבלנים עצמם, חלק תצפיתנים, חלק כוח אבטחה. 40 האלה ילכו משם, מאפיקים למסעדה, עם עגלות, עם פרדות. וחציר, בתוך החציר מוסלק כל חומר הנפץ. במסדה הם יעלו על עצמם את הציוד לתיקים ויתחילו ללכת לצד הירמוך. כל זה קורה כמובן בשעות הערב המאוחרות. יתחילו ללכת לצד הירמוך בצד שלנו. בסדר? בצד שלנו. הם מגיעים לפה, מסתכלים מרחוק, אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות עכשיו, אם לא אחרי זה נצביע, מעלינו יש פילבוקס בריטי, מי שאמור להיות פה זה חיל הספר העבר ירדני בשלטון הבריטים, וחיילים בריטים שאמורים להשקיף, ואז מה שבעצם קורה, התצפיות מזהות שאין אף אחד בגזרה, אגב, רוב הלוחמים לא ידעו מה קורה, כמה מהם הלכו לתצפיות בשבועיים לפני כן לראות מה מצב העמדות פה, לראות איך התצפיות, ובאמת זיהו שאין הרבה תצפיות. מגיעים לפה לגשר 40 לוחמים, הסבלים צועדים לאורך הגשר, כל אחד מניח את התיק שלו איפה שהורו לו להניח. חבלנים לוקחים את כל התיקים, סך הכל 4 חבלנים, יורדים למטה עם עוד כמה עוזרים, יורדים למטה ליסודות של הגשר, כשכל הכוח כבר חצה את הגשר, לאיזה צד? לצד הירדני. מחברים 400 קילו חומר נפץ ומגלים שהשעה היום, הצבא עיכב אותנו, באותו זמן היה מוקדם מדי, מגלים שהשעה 11. מה הבעיה?
שהשעה 11:30 נקבעה לשעה יהודה בכל הארץ. אסור לפוצץ גשר לפני 11:30, כי אתם מבינים שברגע שגשר אחד פוצץ, מימד ההפתעה נהרס בכל הארץ. מחכים, מחכים, מחכים. תחשבו רגע על המתח. אתה עומד ליד 400 קילו חומר נפץ, מוכנים לפעולה, אתה בטוח שכל שנייה, כל שנייה יכולים בעצם לפתוח עליך באש, כמו שהיה במקומות אחרים, ומגיעה השעה 11:30, תופסים מרחק ו... לוחצים על הכפתור, מדליקים את פתיל ההשעיה, יותר נכון באותו זמן. פיצוץ מדהים, מטורף, הם מתארים שהם ראו את ה... היום אנחנו רואים שני גשרים, לא באמת שני גשרים, אנחנו רואים שני חלקים. הם ראו את החלק האמצעי בעצם שלא קיים היום, עולה עשרות מטרים באוויר. הם תיארו את זה שהוא לוהט, הוא אדום מלהט, עשרות מטרים, ככה הם מתארים את זה בציוריות, נעמד. ונוחת לתוך המים. גשר אל חמה פוצץ. החבר'ה כולם בגדה הירדנית. מתחילים ללכת, למה הם הלכו לגדה הירדנית אגב? לאן הבריטים ישר יגיעו אחרי פיצוץ? לצד הישראלי, לפה. הם הולכים לגדה הירדנית של הירמוך כדי להעלים ראיות. בהמשך, בערך באזור הכפר, או לפני הכפר שאנחנו ראינו מהנקודה שעצרנו בה, בהתחלה בחניון הראשון. כן, אז... עוד לפני כן, קצת לפני כן, הם כבר נתקלים בחיל הספר העבר ירדני, הם נתקלים בו, הוא פותח עליהם באש, הם מצליחים להרוג או לפגוע בשניים מהכוח הזה, ובעצם מסיימים בלי פצועים. חותכים לירדן לאזור שהוא יותר אזור של מעברות, קצת אחרי אשדות יעקב, מסיימים באשדות יעקב ומתפזרים כל אחד למקומו, להעלים ראיות. יום למחרת הבריטים... תסביר מה זה מעברות. מעברות, מקום שהוא יותר נמוך, יותר הגיוני למעבר בעצם. גם הזרם שם פחות חזק וגם הוא יותר עדוד. אז אפשר לחצות שם בקלות בלי לקחת סיכון, להיסחף הלאה עם הזרם עד לירדן. חוצים, הכל מסתיים, הבריטים מתעוררים ב-12 בלילה, כשכל ארץ ישראל כמעט חסומה בפני יציאה החוצה, אבל יותר מזה... עם אגרוף מאוד חזק בבטן עבורם, כי היישוב היהודי הוציא את אחד מהמבצעים הכי גדולים לאורך ההיסטוריה הקצרה פה. אבל תחשבו מה זה, אם אנחנו מדברים במושגים של חנוכה, מעטים מול רבים, יש פה, לא נעים להגיד, איזה שהם כמה מחתרות בעיניים בריטיות קיקיוניות, שמה הן מסוגלות, ופתאום הם הרימו פה מבצע מתואם להפליא, הצלחה מדהימה, גשר אחד לא פוצץ ברחבי הארץ, 10 כן, תראו איזה... מבצע מדהים, הגשר שאולי סימן, אמנם זה גשר עותמני, אתם מבינים? זה, הדבר העוצמתי הזה מסמל גם את העוצמה הבריטית, ופתאום כשקוטעים אותו באמצע אומרים לבריטים זה העוצמה שלכם, ככה היא נפלה, כדאי לכם להיות איתנו ולא נגדנו. הבריטים פותחים במבצע שיקרא מבצע אגתה. מבצע אגתה, המטרה שלו היא בעצם לשים סוף למשחקים של היהודים, לחפש את ראשי המחתרות, היום שמבצע אגתה מתחיל, יהיה יום שבת, ולכן המבצע אצלנו יקבל את השם, השבת השחורה. יש על הרבה דברים שאומרים שזה היה המקום שהאירוע שהתחיל לדחוף את הבריטים החוצה, על הרבה אירועים. אני חושב שזה אחד מהאירועים המרכזיים, כשהבריטים הבינו בעצם שמתמודדים פה עם כוח קטן אולי, אבל שעושה להם הרבה הרבה צרות, ובאמת בסוף הכל נמנד בכסף. זה דורש מהם, אין להם פה יותר מדי רווחים, והם מאבדים פה הרבה כסף. הגשר, ראינו בדרך קורות כאלה. הקורות האלה היו אמורות להיות קורות חלופיות של הגשר, ומביאים אותם לפה וכבר מתחילים לתכנן את ההשלמה של הגשר, אבל אז מה שמבינים שכבר מתחילים להריח את סוף המנדט הבריטי וזה שזה לא יהיה כלכלי. אגב, שאלה, האם רכבת העמק בין צמח לדרה הפסיקה לפעול אחרי פיצוץ הגשר? שאלה מכשילה, אם אתם מבינים כבר ששאלתי, כן? לא, יפה, תשובה נכונה, לא הפסיקה. מה כן הפסיק? מזכיר לכם שהיו 4 גשרים על הירמוך. זה נכון שעכשיו אחד הגשרים הפסיק לעבוד, אבל יש לנו עוד גשרים. זה אומר שמצמח עד לפה אין לנו עוד גשרים, מצמח זה הגשר הראשון. זה אומר שמצמח הרכבת לא יכלה להמשיך לפעול. איפה היא כן יכלה? מה אמרנו שהתחנה, יש פה תחנת רכבת אחרי זה, הראשונה בארץ ישראל, אל חמה. מה אנשים היו עושים? מגיעים עם הרכבת מבית שאן, מחיפה, מאיפה שרוצים, עד צמח. עוברים למכוניות, לאוטובוסים, למוניות, למה שיש. גלות. עד איפה? עד אל חמה. ובאל חמה יש לנו עוד קשרים שמובילים אותנו לדרה.
אז הגשר הזה פגם חלקית, אבל אני חושב שהוא מסמל את העוצמה ואת הנחישות היהודית להקים מדינה, ובעיקר לעזור לאחים שלנו שנמצאים ברחבי העולם. מה עוד? שוב, 20 מטר גובה, הירמוך פה, אנחנו נדבר עוד מעט לעומק על הירמוך כשנלך לשם, שלא, 130 מטר. המתקן הסיבובי שיש בצמח זה בעקבות זה? הסובבן של צמח, לא. סובבן של צמח זה פרט חשוב מה שאתה אומר, כי הרכבת בצמח היא התחנת רכבת בגובה מינוס 200 מתחת לפני הקרקע, לפני הים. בדרה זה פלוס 500, 700 מטר גובה שצריך לעבור. לכן אגב יש קשרים ומנהרות, כי העותמנים רוצים בעצם לייצר דרך שהידוך תעלה למעלה, יש שער, נחצה אותו באמצע, מה שצריך. אבל בין השאר צריך גם עוצמה לעלות את הגובה הזה. ולכן בצמח מחליפים את הקטר הפחות חזק, הוא חוזר לתפקיד שלו בעמק המישורי יחסית, מחליפים לקטר יותר חזק, שהמטרה שלו היא לעלות לדרה, גם הקטר של דרה, מגיע הצמח, סובבן, והחבר'ה עוברים לקטר, לרכבת אחרת, בעצם מחליפים את הקטר. עוד שאלות? המבנה הזה, תראו, ניסינו לברר עליו, הוא כנראה איזשהו מבנה שירות בריטי של תחזוק הרכבת. תכף כשנצא, תראו למעלה את הפיל בוקס, שכנראה הוא קם בשנת 38, כחלק ממערך חיזוק כביש הצפון, כל אזור הצפון, זה לא כביש הצפון, כל אזור הצפון במרד הערבי הגדול, כל הסיפור של מצודות הטיגרד וכו'. זהו, אנחנו, אפשר רגע, החל מ-36 עד 39. פה ספציפית, לפי מה שאנחנו מבינים, הוא הוקם ב-38. אנחנו נצא פה, רק תסתכלו עוד פעם על הגשר, מי שירצה תמונות, ואנחנו ממשיכים בזריזות לכיוון הירמוך. חוזרים באותה דרך ויורדים למטה. רגע, רק נשלים את תנועת המרי. אחרי השבת השחורה, תנועת המרי, יש את השבת השחורה, הכניסה הייתה להרבה סליקים בקיבוצים, יגור זה הסמל, אבל גם נכנסו למוסדות הלאומיים של הסוכנות בקינג ג'ורג' ירושלים, ולקחו הרבה מסמכים שהעידו שלמעשה מחלקת הביטחון שדוד בן גוריון היה הראש שלה, עסקו למעשה בחבלה ובטרור, והמסמכים האלה ישבו במלון המלך דוד, הקינג דיוויד, כן? ותנועת המרי נתנה את המשימה לאצ"ל להשיג חזרת המסמכים, וכידוע האצ"ל הצליח להכניס לשם חביות של חלב, קדים של חלב עם חומרי נפץ, להתקשר כמה פעמים גם למשטרה, גם למלון עצמו, גם לסוכניות דואר, לפנות את הבניין. המפקד של המקום לא שמע, היה זכוך, לא נתן גם לאנשים לעזוב את המקום, וזה התפוצץ, נרגו הרבה אנשים, וגם הצלחנו להשמיד את המסמכים, שלא יהיה עדות נגד ראשי הציונות. כן, זה גם היה הסיום של תנועת המרי העברי. זה היה הסיום של תנועת המרי, כי אז יש רשמות, מי נתן פקודה, לא פקודה, ומי נתן תורה, ואם כן היה בשיתוף פעולה, זה בשיתוף פעולה, וזה היה בשיתוף פעולה. תודה. זה נשאר עליי בינתיים? יש פה גם סיפור שיש את הנושא של חציל. חציל זה מונח ששטינקרים של כל מחתרת שטלה בכל מחתרת אחרת, נציג משילה. ובתוך הצוות שחדר עם ידי החלב היה גם נציג של ההגנה בתוך האסל, שהוא החליף צדדים עשר פעמים, כי כמו כל מרגל משחק כמה צדדים. טוב, מעולה. תצפית, מי שרוצה, אנחנו בלי הסבר, הסתכלו על הפילבוקס שם, מי שרוצה את התמונות האחרונות בלי להתקרב לגשר. זה אמנה של איזה גשר. כן, לא יודע מה זה ספציפי. שילמת אני חושב שמי שלמדו את זה אחר כך היו הכפרי קלאסה, הפריסאי. שמה? היה להם את המחתרת, נקרא מהו מהו, מקריוס. אוקיי. לא עזב אותם עד שהם גם קיבלו עצמאות. אז זה יפה. הם כמה שנים אחרינו. קיבלו רוח מאיתנו. 56, 57. האמצעי, למטה? או פינו אותו עם השנים.
מהשני שירדתי איתי פה בדני, בגדי, במוצבים. של דרום הגולן. יגאל מנסור, אנחנו באחד הסחרים על הירמוך. שנייה לפני שנדבר עליו, בואו רגע נעשה קצת בריף היסטורי. יחסי ישראל ירדן כי הם מאוד קשורים למה שקורה פה. 1948, מלחמת העצמאות, ירדן היא בין הכוחות, כמובן שתוקפים אותנו, כובשת את ירושלים, במרחב שלנו כובשת את האזור של נהריים יחד עם הצבא העיראקי, נהריים חיבור, הירמוך והירדן, כמה קילומטרים פה במורד הזרם. אם אנחנו מתקדמים בשנים והולכים לכיוון 1967, בין השנים אנחנו יודעים שהיו כל מיני קשרים בין המדינות. ירדן, אפשר להגיד, מבין המדינות הערביות, היא מאלה שהכי פחות רוצות לנהל מולנו מלחמה. היא, אפשר להגיד, הפטרון שלה הוא בריטי, אמריקאי, היא נקרא לזה מדינה יותר, פחות שונאת ישראל לעומת שאר המדינות. 1967, בעל כורחו, המלך חוסיין נגרר, אני אומר נגרר לא כדי לדון אותו לקו זכות, אלא בשביל להציג את המצב הפוליטי, הגיאופוליטי, הסוציו-פוליטי בתוך לבנון, השלטון האשמי בלבנון, בדומה למה שקורה... בירדן, סליחה. בהמלכה האשמית, אין ירדן. השלטון האשמי בירדן... בארץ ישראל המזרחית. בשונה מ... או בדומה למה שקורה בסוריה, עם המיעוט הלאווי ששולט בהמון אזרחים שהם לא הלאווים, גם בירדן מיעוט האשמי שולט בהמון אזרחים שהם לא אשמים. רובם פלסטינים. כבר ב-48 יש שם המון המון פלסטינים, ב-67 יגיעו לשם עוד. ב-67 בלחץ הליגה הערבית, בלחץ המדינות הערביות, המלך ובלחץ פנימי, המלך בעצם יוצא למלחמה מול מדינת ישראל, למרות שמדינת ישראל אומרת לו, אם אתה לא תיגע, אנחנו לא ניגע, כמו שהילדים אומרים, אבל הוא בוחר לגעת, מאבד את ירושלים, את כל יהודה ושומרון, ועוד ועוד. אנחנו הרווחנו מהטעות הפוליטית שלו, מהטעות הטקטית, האסטרטגית שלו. אחרי 1967 מתחילה תקופה של 3 שנים קשות בינינו לבין ירדן. גם המון פעולות איבה, מחבלים שיוצאים, מחבלים פלסטינים של אש"ף, שיושבים בירדן ומוציאים פעולות לשטחנו, כי עכשיו בקעת הירדן היא בידיים שלנו. ארץ המרדפים, השם המוכר. במקביל, גם באופן צבאי ירדן פועלת, מלחמת ההתשה, מולנו, יורים מרגמות לכיוון יישובי עמק בית שאן, יורים כל... מה? תותחי נברון, לא, זה מול סוריה. יורים עלינו, בעצם יש מלחמת התשה בגזרה הירדנית. מדינת ישראל מעצימה עוד ועוד את פעולות התגמול מול ירדן, עד שירדן אומרת, נמאס לי, היא בהתחלה מניחה את הנשק שלה, ואז היא רוצה בעצם להפסיק גם את הנשק הפלסטיני שפועל משם אלינו, כי כל פעם היא חוטפת בגללו, לתוך לבנון, ומכריזים על מבצע טיור אש"ף מלבנון, מה שלימים יקבל ב-1970 את השם, ספטמבר השחור, מגרשים, זה מלחמה עקובה מדם, מדברים על אלפי מחבלים הרוגים, סופו של דבר מפנים אותם, הם ילכו והתיישבו לנו בלבנון, מה שנקרא בפתחלנד. בתוך ספטמבר השחור יש גם אירוע שהסורים באים לעזור לפלסטינים, מתחילים להכניס כוחות לכיוון ירדן, ירדן צועקת למדינת ישראל, מדינת ישראל מקדמת כוחות ומודיעה שאם הסורים לא ייסוגו, תפרוץ מלחמה, סורים נסוגים. אני קופץ קדימה בשנים, מלחמת יום הכיפורים, איפה ירדן? לא נלחמת נגדנו, ואפילו יש כאלה שאומרים שהמלך מנסה להזיר את גולדה, להכין אותה למה שהולך לקרות, משאיר אותם בצד. בשנות ה-90 זה מתחיל מברוך שפיגל, אז מפקד יחידת הקישור לכוחות זרים של צה"ל, מתחיל יחד עם עמיתו מנסור הירדני, מתחילים מגעים, עוד לא מגעים מדינתיים, מגעים דווקא מתוך אנשי הצבא. למה אנשי הצבא? כי בסוף, בואו נחשוב רגע, רבין, או לא משנה, האנשים המדינאים, הם לא יורדים לפה לשטח. הם לא מסתובבים בפטרולים על הגבולות. מי כן עושה את זה? אנשי הצבא. אמנם לא מפקד יחידת הקישור, אבל החיילים עושים את זה. ומטבע הדברים, דווקא מתוך המפגשים הצבאיים של חייל פה וחייל שם, שהם מעבירים, אולי בירושלים העבירו סיגריות פה, לא יודע מה זרקו, אולי תפוזים, אבל דווקא מתוך המפגשים הצבאיים יכולים להתפתח דברים אחרים. באמת הקשרים הולכים ומתעדקים, הולכים ומתעדקים. בינתיים ירדן עוד לא לוחץ, אנחנו מדברים על שנות ה-90, ירדן עוד לא מפעילה את החותמת על הסכם השלום שמתחיל להתאבות, אבל עוד לא, הם עוד לא לגמרי בעניין. למה?
כי הם אומרים, אנחנו לא רוצים לחתום כל עוד אין הסדרה מול הפלסטינים. הם לא רוצים להיות הראשונים, הם לא רוצים להיות מנודים כמו שמצרים הייתה אחרי הסכם השלום. הם רוצים לשמור על מקומם הבכיר, כפי שהם רוצים, בעולם הערבי. ואז מה שקורה ב-1993 מפתיע אותם, כי נחתם הסכם אוסלו, 1993-94, נחתם הסכם אוסלו מול הפלסטינים, בלי שמי ידע, ירדן. ירדן שהייתה מעורבת בכל המגעים, את הערים שהמלך חוסיין משתולל בחדר וזוהם, כשהוא מגלה שבעצם חתמו הסכם, בלי שהוא שם להיות בתמונות היפות על הדשא. ובסופו של דבר, וזה גם דוחף אותו לחתום הסכם מול מדינת ישראל, באיזה שנה? 1994, הסכם השלום עם ירדן, מתחיל לא רחוק מפה, החתימה מתחילה לא רחוק מפה, מי יודע איפה? בבית גבריאל, בבית גבריאל שבצמח, היום זה מרכז תרבות כזה, עד היום יש בפנים שם חדר, שנקרא חדר המפגש, בחדר הזה התחילו לחתום את הטיוטה על ההסכם. איפה שימו אותו? ליד אילת, במעבר רבין. שם, כן, אז עברונה עוד לא רבין. שם מסיימים את ההסכם. אחת הנקודות הכי חשובות בהסכם שנוגעות מאוד לחיים שלנו, הוא הסכם העברת המים. יש את הסיפור עם האדמות, אנחנו יודעים, מעבירים אדמות שהן בבעלות יהודית, כי יהודים רכשו אותן באזור אשדות יעקב, מועברות לריבונות ירדנית, בהסכם חכירה ל-25 שנה שאמור להתחדש מתי? שנה שעברה. אותו הסכם שלא התחדש ובעצם האדמות נלקחו לנו. אני שם את זה רגע בצד. והשנה, ביה שלום, עברנו אליהם. על זה אני מדבר. זה השדות של אשדות יעקב שנמצאים מעבר לגדר עכשיו. הם בבעלות יהודית, בריבונות ירדנית, עכשיו גם ליהודים אין בכלל גישה. אם הייתה ב-25 שנה. הסכם השלום מדבר על כך שהגבול הוא האפיק של המים. נכון, אפיק הירדן הוא הגבול. נכון. פה אגב, אפיק הירמוך הוא הגבול, באמצע הירמוך פה עובר הגבול. זה אומר שמי שעכשיו קופץ למים וחצה עבר את האמצע, הוא בעצם באמת עבר את הגבול, לא רק מבחינה מטאפורית. אני חוזר רגע בהסכם המים, אחד מהדברים שנחתמים זה שיעברו לירדנים 25 מיליון קוב מים כל שנה בלי תלות במצב הכנרת. 25 מיליון קוב מים. מי ששמע אותי, דיברתי בחניון, שעד היום הנתונים לא ברורים. חלק מהמקורות אתם תראו 20 מיליון, חלק מהמקורות אתם תראו 20 מיליון בקיץ ו-30 מיליון בחורף. דיברת על זה בסיור בסכת גניה. נכון, ומאז הנתונים שהיו לי עוד השתנו, ניסינו לדבר עם כמה גורמים שמעורים בזה, אין מידע היום מדויק שאתם יכולים למצוא. בשום מקום לא תצליחו למצוא מידע מדויק. למה? א', לא ברור. ב', אולי בגלל הרגישות מול הירדנים, הסיפור הזה לא לגמרי מובהר, אבל אנחנו יוצאים מנקודת הנחה ש-25 מיליון קוב, זה המספר שבדרך כלל מדברים עליו, מועברים לירדנים מדי שנה מהכינרת. מאיפה הם יועברו? מכירים את סכר דגניה? ממש מימין לסכר דגניה יש מבנה שנראה כמו פטריה כזה. זה מבנה המשאבות של המים מהכינרת, משם מעבירים אותם בצינור עד לאתר שנקרא אתר דן צמחי, בשדות שמאחורי בית זרע, אשדות יעקב, משם, מי דן צמחי? רשום שם, צרכן, מדינה, ממלכת ירדן, יוצא צינור ענק ומזרים את המים לאן? לתעלת המלך עבדאללה, עוד מעט אני אדבר על תעלת המלך עבדאללה, 25 מיליון קוב מים. 1997 קורה אירוע שמערער את יחסי ישראל וירדן. כמעט? לא, סליחה. גם יהיה שלום, אבל לא זה. חאלד משעל. חאלד משעל, אחד מבכירי החמאס, נמצא בירדן. ירדן שאנחנו בהסכם שלום איתה כבר כמה שנים. מדינת ישראל מוציאה מבצע בשטח הריבוני של ירדן, מדינת ידידות, כמו שנוציא מבצע. יש קצת הבדל, אבל כמו שנוציא מבצע בארצות הברית. טהרן, אני אומר, הפוך, טהרן זה לגיטימי להוציא מבצע. במדינה ידידה, מבחינת ההסכמים הפרקטיים, נקרא לזה, זה לא לגיטימי, אני לא נכנס למה באמת. זה מבחינת הפרקטיקה, ההסכמים. מדינת ישראל מוציאה מבצע לחיסול חאלד משעל. איך אמורים לחסל את חאלד משעל? מרכיבים איזושהי, לא אבקה, מין נוזל כזה מיוחד, כשהרעיון בעצם שבמגע עם האור, תוך משהו כמו 20 דקות, מי שנחשף למגע של הנוזל הזה אמור למות. כמו שהרוסים עושים.
על פי פרסומים זרים. זה אמור להיות, איך מתאמנים על הדבר הזה? הרי צריך בעצם לעבור ליד חלד משל ברחוב בירדן, להשפריץ עליו את הנוזל הזה, בלי שתהיה מאומת אלוהים. מה עושים? אנשי המוסד מסתובבים ברחובות תל אביב עם פחיות קולה. עם פחיות קולה ועוברים, סתם, ליד עוברים ושווים. פותחים את הפחית, מה קורה כשפותחים את הפחית? ויש נטז, פותחים, ולמה הם עושים את זה? כדי לתרגל תגובות של אנשים, כדי לראות מאיזה מרחק צריך לעשות את זה, כדי לראות, שוב, בעיקר איך אנשים מגיבים, האם מגיבים בהיסטריה, האם זה מגיבים בסדר, מישהו פתח פחית והכל מסתיים. זה מה שאמור לקרות בירדן, לפתוח פחית, ובעצם בזמן שמישהו פותח פחית, מישהו, הסוכן השני, משפריץ את החומר. הפחית היא, נקרא לזה הכיסוי, האליבי. מגיעים לירדן, עושים את זה, פותחים את הפחית. כנראה שהבת של חלד משל מזהה שם איזה משהו חריג. הוא בינתיים מקבל את ה... מה? הנהג. הוא בינתיים מקבל את השפריץ ומבין באותו רגע שמשהו קרה, מסתכלים. ושני אנשי מוסד מוצאים את עצמם כשהם מתחילים בריצה מטורפת. ואחריהם קהל שמתחיל מיחידים, עשרות ומאות אנשים שרוטפים אחריהם. זה לא עכשיו, לא יודע, טהרן, להתמודד מול 10 שוטרים שרוטפים אחריך להתחמק עם אופנוע. זה מאות אנשים שרוטפים אחריהם רגלית, עד שבסופו של דבר מי תופס אותם? המשטרה הירדנית, הצבא הירדני תופס אותם וסוג של מגן עליהם. אבל אז מבינים שחלד משל הולך למות. וחלד משל הולך למות, מלך ירדן, חוסיין מתקשר ל-97, זה ביבי באותו זמן. חוסיין מתקשר לביבי ואומר לו, תקשיב, אם חלד משל ימות, אני, לא תהיה לי ברירה, גם מבחינת דעת הקהל, גם מבחינת החוק הירדן, לא תהיה לי ברירה, אני צריך להוציא להורג את שני החבר'ה שלך. אני צריך את הנסיוב עכשיו. רופא מישראל, מוסעת מהר או מוטסת, אני לא זוכר איך זה היה בדיוק, מגיע לירדן עם הנסיוב, מטפלים בחלד משל. הוא מעורב בזה, נכון, היה לי לא מזמן סיור גם ממישהו שהיה אחראי על כל המבצע הזה, הדרכתי אותם לא רחוק מפה ברכבת החיג'אזית, ובסופו של דבר הסיפור הזה מסתיים, כמעט מסתיים בזה. אנשי המוסד בהמשך גם ישוחררו, אבל אפשר להגיד, הביתה האמיתית שחטפנו, חוץ מזה, זה 25 מיליון קוב נוספים שיועברו כל שנה. אם היינו ב-25, מגדילים ל-50 מיליון קוב שנה בלי תלות במצב הכנרת. כל שנה מאז חלד משל, מדינת ישראל הכפילה את הכמות ל-50 מיליון. מה קורה אחרי זה? שאלה מצוינת. כי המקורות מדברים על תמונת מצב שונה. בחורף 99 אנחנו יודעים שהייתה איזושהי, היה חורף שחון יחסית, ומדינת ישראל הורידה קצת את מכסות המים, הירדנים כעסו, מדינת ישראל בסדר הורידה קצת, ובהמשך נתנה להם עוד קצת. אבל מה שקורה במלחמת הפליטים בסוריה, מעריכים שבין 750 אלף למיליון פליטים סורים מגיעים לירדן. ירדן היא מדינה שצמאה למים תמיד, מדינה שצמאה למים. אין להם מערכות מפותחות כמו שלנו, ובכלליות הרבה מהמדינה שלהם הוא מדבר. ואין טכנולוגיה וכו', ולכן הם צמאים למים. גם, וממשל אולי שהוא רקוב גם, שקשור לזה, ומדברים על זה שמדינת ישראל מכפילה את הכמויות בלחץ ארצות הברית מ-50 מיליון ל-100 מיליון קוב לשנה, כדי לתת אפשרות גם בעצם לירדנים להתמודד עם הפליטים. עכשיו תשאלו אותי, רגע, רק שנייה, מה אנחנו כל כך דואגים לזה שהם ישתו? אז אני מזכיר לכם שמבין כל המדינות שיש פה מסביב, ירדן היא הכי, לא הייתי אומר הכי חברה שלנו, אלא הכי פחות שונאת אותנו גם היום. וירדן ואנחנו נמצאים, לא נעים להגיד, אבל תחת אותו פטרון שזה ארצות הברית, שמספקת נשקים לשתי המדינות. ירדן שומרת לנו על הגבול. הם לא מאהבת מרדכי, אלא מסינת אמן. אנחנו רואים עכשיו מה קורה בגבול הסורי בדרום הגולן. פעם בשלושה שבועות, חודש, על פי פרסומים זרים, מדינת ישראל תוקפת שם כוחות של חיזבאללה. איפה? בסוריה, לא בלבנון. כי כשיש לך אויב על הגדר, הוא לא רק הוא שם. הוא מכניס גם את האויבים שרחוקים מהגדר, שמי אלה? איראן נותן להם להגיע על הגדר. עכשיו תחשבו רגע שאנחנו ביחסים לא טובים עם ירדן, והאיראנים יכולים להגיע עד הגדר. לכן מבחינתנו הירדנים באיזשהו מקום שומרים לנו על הגדר, ויש לנו גם אינטרס. ברור שיש כל מיני התקפלויות שנראות לא טוב, כמו ההחזרה של השטחים, בזמן שאנחנו ממשיכים עם אותה כמות מים וכו'. עכשיו,
השבוע אנחנו מדברים עם זה שאחראי על העברת המים לירדן, והוא אומר לנו, לא, לא הועברו 100 מיליון קוב, נשארנו עם 50 מיליון קוב מאז חלד משל. עכשיו יש הרבה מקורות שמדברים על זה שכן העברנו. האם מדינת ישראל העבירה 100 מיליון קוב לשנה או 50 מיליון? תלוי את מי אתם שואלים, עד עכשיו. ב-2010 נחתם הסכם בין מדינת ישראל לירדן, שהמטרה של ההסכם הזה היא בעצם להכפיל את כמויות המים. תתעלמו רגע ממה שאמרתי על הפליטים. להכפיל את כמויות המים. מדינת ישראל תעביר עוד מים מהכינרת לירדנים, והירדנים בהמשך יקימו מתקן התפלה בעקבה בדרום, ובמתקן התפלה הזה הם יעבירו מים למי? לחקלאים בערבה. במקום שאנחנו נשנה המים מצפון המדינה לערבה, הם יקימו בעקבה, יעבירו מים מותפלים לחקלאי הערבה, ואנחנו נעביר מפה. ההסכם הזה עוד לא יוצא לפועל, הירדנים לא כל כך אוהבים שהוא לא יוצא לפועל. איזה מאגרים משותפים שם יש גם בארות משותפות שהם חלק מהסכם השלום המקורי שאנחנו מקבלים מים מבארות בערבה שהן משותפות, נכון? נשאיר את זה. מין אגמים מלאכותיים שם. איפה? בערבה. אוקיי, אז לא, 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 לא מספיק מכיר. אני חוזר רגע לפה. מה קורה, מאיפה המים מגיעים? אז עכשיו אני מבקש מכם לעמוד ולהסתכל. נעשה רגע סדר טכני במה שקורה פה. מה שאתם רואים פה עכשיו זה סכר על הירמוך. עכשיו הסכר הוא כמעט סגור לגמרי. אתם רואים שם את הגדרות הלבנות האלה? בואו, אני אעשה עוד פעם סדר. ממולנו אנחנו רואים גדרות ברזל לבנות, רואים את זה? מעקה ברזל, כן, לבן. מתחת למעקה ברזל הזה יש לוח בטון. בתחתית הלוח בטון הזה יש סכר, עכשיו אנחנו לא רואים אותו משתי סיבות. אחת הוא כנראה חצי סגור, השנייה זה כי בגלל הגשמים האחרונים המים הציפו פה. ולכן אנחנו לא רואים את המנהרה שם פתוחה. מפה המים, תדמיינו רגע, אני פה הייתי שבוע שעבר, בסדר? שבוע שעבר אני מגיע לפה, אתם רואים את המים שגולשים פה הצידה? אין מים גולשים. המים שגולשים פה ימינה הצידה הם לא גולשים. הם בכלל לא מגיעים לגובה של האבנים, של הסלעים שחוסמים פה שאתם לא רואים. מה קורה עם המים? שם יבש לגמרי, באפיק הימני יבש לגמרי. כל המים האלה, מה שראינו פה זה בעצם את הבלוק בטון הזה מורם, המים זורמים דרכו, אחרי זה כשנהיה למעלה תסתכלו שוב, אתם תראו שם מעין אפיק של נחל. מה זה אפיק הנחל הזה? המים זורמים דרכו עד לתעלת המלך עבדאללה שמתחילה עוד 900 מטר. שוב, המים מהירמוך עושים את דרכם מסוריה. המחלק, אוקיי, תכף אני אסביר גם למה הוא נקרא המחלק. המים עושים בדרכם מסוריה, הרוקד נשפך בינתיים לירמוך, מגיעים לפה, הם לא ממשיכים בתוואי הרגיל של הירמוך דרך העצים שאתם רואים פה, הם לא ממשיכים לתוואי הזה, אלא הולכים לשם למנהרה, 900 מטר מזרמו, עד שהם יגיעו ליד הכפר הדסיה, לתעלת המלך עבדאללה, תעלה שהמלך עבדאללה, שהירדנים בעצם, או יותר נכון חוסיין מקים לזכר אבא שלו, כבר בשנות ה-50, זה אמור להיות המוביל הארצי, הירדני, הוא מגיע מפה, אמור להגיע מפה, בשנת 1956 מתחילים, אמור להגיע מפה ועד לגשר אדם. בגשר אדם הוא יתפצל לשתיים, אחד לבקעת הירדן המזרחית, הירדנית, והשני לבקעת הירדן המערבית, בשליטת מי? עבדאללה. ירדן גם, כי אנחנו ב-1956. שתי גדות לירדן, זו שלהם, זו גם כן. בעצם, תעלת המלך עבדאללה תתפצל שם חלק לבקעת הירדן המערבית, שהיום היא בשטחנו אז בשטחם, חלק שמאלה ילך לבקעת הירדן המזרחית, ובהמשך יעלו אותו גם פנימה. רק שתבינו את מצב המים בירדן. אז, באמן, יש יום אחד בשבוע שמים זורמים בו בברזים. אתם יודעים מה המצב? אמן, רבת אמון, בירת המדינה. אתם יודעים מה המצב היום? היום יש כמה ימים בשבוע שזורמים בו מים בברזים. הם חיים שם מעוקבי מים. תעלת המלך עבדאללה, עד 67 הם לא מספיקים לסיים את הפרויקט, עובדים מאוד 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 לאט, 67, בקעת הירדן עוברת לידיים שלנו. מדינת ישראל בהמשך תאשר להם לבנות עוד, מדינת ישראל ב-1969 תפציץ גם את תעלת המלך עבדאללה במסגרת את פעולות התגמול. לתעלה הזאת יש עוד שם אגב, איך קוראים לו? תעלת ארור, החלק העליון של הירדן. התעלה הזאת בהמשך מדינת ישראל תאשר להם להמשיך לבנות אותה עד לאיפה? עד לכיוון ים המלח. משם יובילו מים לכיוון אמן. שוב, מנהרה פה מעבירה מים
באפיק נחל, שנראה אותו יותר טוב מלמעלה, 900 מטר עד לתעלת המלך עבדאללה, וממשיכה פנימה לעומק ירדן. עכשיו שימו לב, קשה קצת לראות, אבל תראו רגע, אתם רואים את העמוד שעומד בצד, העמוד לבן כמו תאורה כזה, שעומד בצד ימין של הסכר. ממש, אני לא רואה את הדגל, אבל ממש לצד העמוד, בין העמוד לבינינו למעשה, תשימו לב, יש מעין חומה כפולה. אתם רואים שהעובי משתנה. הסכר הוא, נקרא לזה אחד, ובצד ימין אנחנו רואים שתיים, בעצם עובי כפול. מה זה העובי כפול הזה? בתוך המנהרה הזאת יש תעלה. חוץ מכל המים, כמעט 75% מהמים שזורמים לתעלה הפתוחה דרך המנהרה, יש בערך 25% מהמים של הירמוך שזורמים דרך תעלה קטנה. אנחנו לא יכולים לראות אותה כי היא ממש נמצאת בלב הסכר. משם המים זורמים, אתם יודעים לאן? חזרה לירמוך. עוד 900 מטר הם יפגשו את הירמוך. משם מדינת ישראל לא תשאיר אותם בירמוך, מה היא תעשה איתם? היא תשאב אותם למאגר שנקרא מאגר ירמוכים בשדות של אשדות יעקב, וממאגר ירמוכים, לאן היא תיקח אותם? לאן? לכנרת. הבנתם? מדינת ישראל לוקחת מפה את המים ושופכת אותם עוד מעט בירמוך, תעלה אותם למאגר ירמוכים ותיקח אותם אחורה לכנרת. זה בהסכם? זה חלק מההסכם, כן, הסכם, זה התחיל עוד בהסכם ג'ון סטון האמריקאי בשנות ה-50, שלא הצליח כל כך, אבל בהמשך יש חלוקת מים, הירדנים מקבלים את רוב מהירמוך, אנחנו מקבלים פה רבע, אבל רק רגע. שאלה חברים, תותן אותם 50. עזוב את זה עוד לפני כן, מדינת ישראל מאיפה מעבירה מים לירדנים? מהכינרת, מאיזה אתר? דן צמחי, מדגניה. מה אני עושה? אני מדינת ישראל, מה אני עושה? אני לוקח את המים פה. חכה, עזוב, עזוב, שנייה לפני. מה שאני עושה פה בעצם, מה הייתי אומר? למה לי לקחת את המים לפה, לשפוך אותם בירמוך, להחזיר אותם לכנרת ואז לחלק לירדנים? מה אני יכול לעשות אם אני מחויב להם ל-50 מיליון קוב? מה אני מחויב? מה? יאללה, במקום נסגור פה את המנהרה שהכל יעבור ישר אליהם. למה כל הבלגן הזה? יש לכם הצעות למה? זה קדם לך. אנרגיה משהו. לא, יש פה... יש פה אבל סיבה, אני אומר, עזוב, היום, היום למה שנעשה את זה? יש פה סיבה מאוד בסיסית. מעבר לביסות. מדינת ישראל רוצה להפגין ריבונות בירמוך. יש לנו אחוזים בירמוך, אנחנו ניקח אותם. יכול להיות שזה לא כלכלי, זה לא משתלם, אבל אנחנו רואים שהירדנים, איפה שהם יכולים להפר את ההסכם, איפה שהם יכולים לשחרר את אחמד הקמסה, שרצח את הבנות של נהריים, הם משחררים. איפה שהם יכולים להחזיר את צופר ונהריים, הם עושים את זה. אם הם יוכלו לסגת עוד קצת, הם יעשו את זה. הם יעשו את זה במתינות. למה? כי המלך שם קרוע בין האינטרסים שלו מול ישראל וארצות הברית, לבין האינטרסים הפנימיים שלו. מדינת ישראל שמבינה את המצב, אומרת, אני לא יכולה לוותר בשום מקום, בשום מקום, על הריבונות שלי. המים בעצם שוב יגיעו לפה, יקחו לירמוך, כנרת, ויועברו דרך אתר דן צמחי לצרכן ירדן, אבל כבר בתעלה אחרת. מי שיגיע היום לאתר דן צמחי, יוכל לראות שם, עבודות תשתית. יש עבודות עכשיו לבניית צינור נוסף בעצם. דיברנו על האופציה של הכפלת הכמות. יש עבודות לבניית צינור נוסף שיעביר עוד מים בהמשך לירדנים. איפה נמצא האתר הזה? דן צמחי נמצא. אחרי שעובר את צמח לכיוון בית זרע ואפיקים, אז שמאלה שם לתוך השדות. יש שם אקוודוקט כזה יפה. כן. סלח לי, התקרית עם הסורים על הטיית הירמוך, באיזה, ביחד לגיאוגרפיה? פרויקט ההטייה, פרויקט ההטייה, פרויקט ההטייה של ה... זה של... שנייה, שנייה. המלחמה על המים בעצם שהולידה את תוכנית ג'ונסטון שבא והתערב פה, מתחילה מכמה סיבות. אחת, מדינת ישראל רוצה לספק מים לרחבי מדינת ישראל וגם רוצה לאבד שטחים חקלאים נוספים. לכן מייבשים את החולה, לכן מתחילים להטות את המים, מתחילים לבנות פרויקט שיקרא פרויקט המוביל הארצי. הסורים, אפשר לדבר על ייבוש החולה כי יש להם מחלוקת לגבי שטחים מפורזים, בסדר. אבל מבחינתם זה שעכשיו יקחו את... אתה מתאים אותי, אתה התבלבלתי, כי הרפתי מושגים. בשנות אחת... אתה יודע על דבניאס?
כן, גם. אז שנייה, אני עושה עכשיו סדר. אני עכשיו... עכשיו... ברוקד יש פה גם. עכשיו אני עושה בזה סדר. כמעט מלחמות, גם פה היה כמעט מלחמות. שנייה, אני עכשיו אני עושה סדר בדבר הזה. היו קרבות, היו עמק קרב. אז נכון, זה המלחמה על המים. אחד, זה הייבוש של עמק החולה. הדבר השני, זה בעצם הבנייה של המוביל הארצי. הסורים, כשאומרים להם שהולכים לבנות המוביל הארצי, מבחינתם, הכינרת היא שלהם. הירדן הוא שלהם. מבחינתם זה שמעבירים עכשיו מים מהצפון למרכז הארץ, זה בניגוד לכל התחזיות שלהם, שמה יקרה למדינת ישראל? תושמד. ופתאום אומרים להם, הנה, אנחנו, לא רק שאנחנו בונים, אנחנו בונים גם בנגב, אנחנו מעמיקים גם במקומות שלא חשבנו שאפשר להתיישב בהם. ואז מתחילים בעצם ביתר סט הקרבות על המים, מ-53 עד 56-7, העבודה על המוביל הארצי נפסקת. חמישים חיים, אין לך פרים תחרוגי מים, פזק סור
קשורים להסכמים של מדינת ישראל עם צבאות אחרים, שבטלפון, שליטה קיצה עם צבאות אחרים, אז פה יש שום כזה בצפיפים, כבר פעמים המה, יש שם חולים שלנו מיניים קטקרים. זהו, נראה מה שם עם הספיק. תראו, איפה פעם? המקומות האלה נמוכו חיל סטורה, או חיל סטורי, מעבר, כן, ולא מעבר, מערב, לס, מזרח, מעבר, מזרח, רב, אז זאת לא פנימה, כשהוא נכנס לשטחנו, בעצם לגבול בינינו לבין ירדן, הרוקד, שזה הגבול בינינו לבין סוריה, נשפך אליו. רוב מי הירמוך, יש קצת מעיינות, רוב מי הירמוך, הם מיובלים צדדים, ובעיקר ממי שיטפונות. אגב, מה שאמרתי, בשבוע שעבר הגענו לפה, ושום מים לא המשיכו הלאה. עכשיו אני רואה שהמים ממשיכים שוב, אני רואה שרוב הסכר סגור, אני לא יודע, בגלל שזה מתחת לגובה המים, לא יודע להגיד לכם האם הוא סגור לגמרי, או שהוא פתוח באמצע, אבל זה נדיר יחסית שנותנים למים לזרום פה. לאן הם זורמים פה? שוב, להפיק הירמוך הרגיל. עוד שאלות? לך לנו תמונה של מה שהיה בתרבות העבר. אין בעיה. יש עוד דבר אחד מעניין, לגבי הסכם ירדן-ישראל, הסכם השלום, כשהתחייבנו להעביר להם מים, אז מה שקורה בכלל, הכנרת, כל המפעל של המוביל הארצי וכדומה, בכנרת יש הרבה מאוד מעיינות מלוכים עם אחוז החלרה מאוד גבוה, שפוגעים באיכות המים. וכשהתחלנו להפעיל את מפעל המוביל הארצי והיינו צריכים להעלות את האיכות של המים בכנרת, אז יש שבעה מעיינות שהם מצפון לכנרת באזור בית הבק, והובלנו אותם, ישראל הובילה אותם בתעלה ושפכה את המים מעבר לסכר דגניה. כן, המוביל המלוח. המוביל המלוח, זה נקרא המוביל המלוח, מעבר לסכר אלומות למעשה. במשך השנים סגרנו אותו, היום לא רואים אותו. פעם התעלה הייתה פתוחה, מי שנסע לאורך הכביש בטבריה, גינוסה, ראה את התעלה של המוביל המלוח. ובהסכם השלום, אחד התכמונים של ישראל היה לתקוע לירדן, זה בערך 8 מיליון קוב בשנה, זה לא מעט. לתקוע לירדן את המוביל המלוח הזה. אבל זוכה פרס הנובל הישראלי לשלום, יודעים מזה. סיפר לירדן... פרס? יש רק אחד. ולשלום. סיפר לירדנים שישראל בעצם אמורה להוביל מה הם לא הכי בסדר, ואז עסק התפוצט, ואריק שרון דפק על השולחן, ואז חסך חקלאות, ואמר, זהו זה. אנחנו נעביר להם את המים בכנרת, ולא את המוביל המלוח. ועשרת תשתיות לא מיות אז. זה נקרא. כן, כל החקלאות היה ב-77. כן, כן, לא הייתה ברירה. עשרת תשתיות. הם עלו עלינו, שרימינו אותם, והיום המוביל המלוח נשפך מדרום לסכר אלומות. לתוך הירדן. נכון. עוד נקודה מעניינת, נראים פה על הירמוך, אני חושב שזה הירמוך בברוטו מפעם הוא מיליארד קוב, ומיובלי הירדן זה עוד מיליארד, זאת אומרת... אני מכיר 450 מיליון, זה מה ש... זה המידע שמופיע. בתקופת, רק לפני 40 שנה, לים המלח נשפכו מיליארד קוב של מים. 450 של הירמוך ועוד 450 של הירדן. כן, כן, כן. היום זה כלום, היום אתם יודעים, זה הרי... מתייבש. זה תעלת ביוב. זה ביוב, כן, זה שפכים כמובן. למרות שאנחנו ממשיכים להזרים מים בקצב של 1,000 קוב לשעה מהכנרת לירדן, אתה מכיר את זה? כן, זה מ-2013. זה בגלל הירדנית, אנחנו היינו חייבים לעשות לנוצרים את האתר הטבילה שהוא נורמלי. אז זה כמות מאוד גבולה, תדעו, זה כמעט 700,000 קוב בשנה. כן, נעשה רגע בזה סדר. מ-1960, בעצם בזמן שאין גישה מתוך ישראל לקסר אליהוד, מפתחים את הירדנית. פתחנו את הירדנית. כבר אז מזרימים לשמיים. אבל ב-2013, מה שקורה השינוי, זה שבעצם עד אז המים הגיעו לירדנית, ב3 קילומטר האלה עד סכר אלומות, שהוא סכר אפר, ונשאבו לטובת יישובי עמק הירדן. 2013, בעקבות החלטה, פותחים חלק מסכר אלומות. כי יישובי עמק הירדן מקבלים, בעקבות מפעלי השפכים של טבריה, עוד איזה 11 מיליון קוב. זאת אומרת, מפעל השפכים של טבריה מזרים לחקלאות, לא לכל החקלאות וכדומה, אבל
תדעו לכם, 1,000 קוב לשעה מוזרמים בתעלה הצדדית מסכר דגניה, כדי שהנוצרים, הקטע הזה, אתם מכירים אותו? זה לא בתעלה הצדדית, בסכר עצמו, מי שיראה את הסכר, תמיד שואלים, אה, סכר פתוח, מצלמים. סכר דגניה פתוח תמיד, אבל קצת. וסכר אלומות שכולם מדברים עליו, צריכים לפתוח אותו, זה תלולית הפך ששופל ברבע שם מזיד. כן, עם דיני. יאללה, אנחנו קצת סרים בזמנים, תראו, שנייה, אני רק רוצה, אנחנו נתקדם מפה, אתם יכולים לצלם רגע, אנחנו נתקדם, אני רוצה להראות לכם גשר מיוחד שנמצא פה, 200 מטר, ואז אנחנו כבר צריכים לעלות למעלה, ולסיים שם, כן. לא, אני רק רוצה לשאול אם אנחנו בזמנים, מבחינת ה... הסיור השני, לדעתי, אתם כבר עכשיו תתחילו את הטיפוס למעלה. כן. איתנו. הגשר הזה פה נקרא ורד ברידג', אני לא זוכר את השם המדויק, נראה לי שהוא קרוי על שם מישהו בשם ורדי, שהיה מעורב בשיחות מול ירדן, אבל הסיפור המעניין של הגשר הזה הוא גשר נייד. מה הכוונה גשר נייד? אמרתי לכם ששיחות השלום בין ישראל לירדן לא התחילו באופן רשמי מדינתי. איך הם התחילו? מהשטח. וכל עוד הן מתחילות מהשטח, מהחיילים המקומיים, אז ככה, הדברים עוד לא רשמיים, בתקסים רשמיים, אי אפשר ללכת להיפגש בעקבה, אי אפשר להיפגש בתל אביב ובירושלים. איפה כן אפשר להיפגש? פה, בירמוך. כי לפה רבין יכול להגיע בשקט, בלי שאף אחד רואה. ובעיקר פה, המלך חוסיין יכול להגיע בלי שאף אחד רואה. אבל רק רגע, מה, הם יעמדו ויצעקו אחד לשני משני הצדדים של הירמוך? מה עושים? הגשר שאתם רואים פה זה גשר נייד, מרימים אותו, מניחים אותו בירמוך, נפגשים באמצע הגשר, או שהולכים מדי פעם לצד השני, ומחזירים אותו לפה כדי להעלים ראיות. גם מדברים על זה שאולי גם גולדה נפגשה פה, ויש כל מיני שמועות על מי היה נפגש פה באופן לא רשמי. זהו, אנחנו מתחילים את דרכי... בני הני ברידג'. בני הני, אולי זה הגזלן שפתח פה במקביל. איפה זה כתוב? זה כתוב פה או שאתה עם צצה? יאללה, אנחנו מתחילים את דרכנו למעלה. יאללה. רואים גם את הסכר וגם רואים את התעלה הכפולה. כל ההטיות רואים מפה. מה שהביתר דיבר.